אז לאחרונה גם אני נחשפתי לתופעה הזאת שבה אתם מקבלים איזשהו מייל ואז אתם מורידים תוכנה ובסוף גונבים לכם את הקבצים או אפילו את ערוץ היוטיוב, כמו שכבר ראינו שקורה פה ביוטיוב בישראל, להרבה מהיוטיוברים המובילים. ואז אמרתי, היי, הגיע הזמן שאני אשתף איך אני מגבה את הקבצים שלי בעצם, מהם תהליכי הגיבוי שאני עושה כדי שבסופו של דבר אם קורה מקרה כזה של אסון, כמו שקרה לי אגב לפני כמה שנים, איך אני יכול להשתקם ממנו הכי מהר שאפשר, ואני עושה את זה כמובן בעזרת סינולוג'י, אז בסרטון הזה אני אראה לכם בדיוק איך זה קורה עם תכונות ותוכנות מדהימות שיש על הקופסה הזאת. בואו נתחיל. אז מה המצב חברים? ברוכים הבאים לקופטר דיל, אני צביקה ואני מסקר גאדג'טים, חדשנות או כל מיני טכנולוגיות שאני חושב שמעניינות וצריך לדבר עליהן, ובדיוק בגלל זה היום אנחנו עם הקופסה הזאת של סינולוג'י. אם אתם פעם ראשונה רואים אותי, זה הזמן שלכם ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה כדי להירשם לערוץ. ברגע שתלחצו על הכפתור הזה, אתם תוכלו לראות את הגאדג'טים הבאים שאני אדבר עליהם, ותאמינו לי, יש פה כמה דברים פסיכיים ממש מחוץ לפריים שאתם לא רואים, ואתם לא רוצים לפספס אותם, ואלו הסקירות הבאות שלנו, אז תירשמו לערוץ כדי שתוכלו לראות אותם יחד איתי פה, בקופטר דיל. מעבר לזה, היום אנחנו עם הקופסה הזאת, אני משתמש בה כבר די הרבה זמן, כבר קרוב לשלושה חודשים למען האמת, ואני מדי פעם מעלה איזשהו סרטון בערוץ, ולאחרונה יש את התופעה הזאת שבאמת אני שומע על יותר ויותר אנשים שהם יוטיוברים שאו שפרצו להם למחשב או שגנבו להם את הקבצים או נעלו להם את המחשב באיזושהי שיטה שבה הם צריכים לשלם כופר כדי לשחרר אותם ודברים מהסגנון הזה שפשוט מכיסים אותי, כי בסוף באמת אני חושב שכל אחד מאיתנו צריך לחשוב על היום הזה שבו הוא יצטרך לשחזר קבצים, ובדיוק בגלל זה אני עושה סרטון היום שהוא כולו על מערכות שחזור קבצים, ובשביל זה יש לנו גם את הסינולוג'י, כי בסינולוג'י יש הרבה מאוד תוכנות ותכונות שיאפשרו לנו לגבות בצורה מאוד מאוד פשוטה, החל מתכונת הסינולוג'י דרייב, שהוא למעשה דיברנו עליו בסרט מלא בערוץ, אפשר לראות אותו בכפתור אי פה למעלה, יעזור לכם לגבות בקלות כל אחד מהמכשירים שלכם לקופסה של סינולוג'י. אבל היום אנחנו ניקח את זה צעד אחד קדימה, אנחנו נתחבר לקופסה של סינולוג'י כמו תמיד, ונסתכל על תכונות יותר מתקדמות לגיבוי, כמו לדוגמה הייפר בקאפ, ואפילו התוכנה המתקדמת של סינולוג'י לגיבוי לעסקים שקיימת רק בגרסת הפלוס. בואו נתחבר לקופסה ונסתכל עליה. אז הנה אנחנו שוב מול המחשב, עכשיו אני הולך לפתוח את הדפדפן ולהראות לכם את הממשק הפעלה של הקופסה של סינולוג'י, או למעשה את מערכת ההפעלה של סינולוג'י שנקראת DSM, ושם אני אסתכל באמת על תכונות הגיבוי. וככה ה-DSM נראה, אז בואו נסתכל רגע ביחד על המערכת הזאת. בסוף מדובר במערכת הפעלה של סינולוג'י שהיא התאימה את עצמה לעולם אחסון הקבצים, וכמו שאפשר לראות אני בכוונה השארתי פה בעיקר את תוכנות הגיבוי שנדבר עליהן לפי הסדר, אבל אני חושב שאחת התוכנות הראשונות שצריך לדבר עליה זה הסינולוג'י דרייב. למעשה זה הדרייב של סינולוג'י. אני כבר פתחתי את הדבר הזה, וכמו שאתם יכולים לראות פה ספציפית אני מנהל את הקבצים, אני יכול לפתוח תיקיות וכולי, והיופי בדרייב זה שאני יכול להשתמש בכל המחשבים שלי ברשת או במכשירים אחרים שסנכרנו את הקבצים שלהם לדרייב של סינולוג'י, והקבצים האלו מופיעים בקופסה של סינולוג'י עצמה. אז היופי פה הוא שזה למעשה מערכת גיבוי. במסגרת המחשב שלי אני יכול לדוגמה להגדיר על ידי הקליינט שלהם שאני רוצה משימות גיבוי קבועות שמעבירות את הקבצים לדרייב, או מעתיקות את הקבצים לדרייב יותר נכון, ובסוף אני אראה את הקבצים האלו פה, כאשר אני יכול לעשות הרבה מאוד דברים מתקדמים שאני מדבר עליהם בסרטון הסקירה המלא לסינולוג'י דרייב. כמובן שאנחנו נצטרך להתקין את הקליינט הזה בכל מחשב שאנחנו נרצה לגבות אותו לקופסה שלנו, שאני מזכיר לכם שהקופסה עצמה זה קופסה חיצונית, זה אומר שבסוף אתם כן משחררים מקום מהמחשב שלכם ויכולים לדוגמה למחוק את הקבצים מהמקור במחשב שלכם ופשוט להשתמש בסינולוג'י דרייב עצמו בשביל להחסן את הקבצים האלו. אבל זה הרמה הראשונה של הגיבוי, זה בעצם הדרך הכי קלה לגבות. בואו נסתכל רגע על תכונות יותר מתקדמות. אז אחת התכונות היותר מתקדמות שאנחנו הולכים להסתכל עליהן זה ה-Cloud Sync. עכשיו, ה-Cloud Sync מאוד דומה לאפליקציית ה-Hyper Backup, ואנחנו נסתכל על שניהם. אז שימו לב שמה שאפשר לעשות פה לדוגמה ב-Cloud Sync זה לגבות או לעשות סינכרון בין אחסון ענן או גיבוי ענן לסינולוג'י, לקופסה שלנו המקומית. עכשיו, זה דבר אדיר, כי זה מאפשר לכם בסופו של דבר לעשות גיבוי מרוחק לכל הקבצים שלכם, מה שנותן לכם את הביטחון הכי גדול שאפשר לקבל לקבצים. ומה שאני עושה ספציפית פה, בצורך העניין רק כדי להדגים את העניין, זה בעצם להראות לכם שלי כרגע יש גיבוי לגוגל דרייב. אני יכול להיכנס לפה ולהסתכל על המשימות שהסינולוג'י מבצע, וכרגע הוא מבצע סינכרון לתיקיית השיחות המוקלטות
בגוגל דרייב שלי, אבל הן מועברות או מועתקות לתוך הסינולג'י עצמו. זאת אומרת, יש לי ממש עותק של השיחות האלו אצלי מקומי, ואני יכול גם לבצע את התהליך כמובן הפוך, ולהעביר לגוגל דרייב את הקבצים שלי. כמובן ששימו לב, בסוף אנחנו מדברים על אחסון ענן, אנחנו נצטרך לשלם בדרך כלל על בסיס חודשי, לפי כמות האחסון שאנחנו נזכיר מהמקום שאליו אנחנו מעלים את הקבצים, אז אתם כמובן יכולים לבחור מבין כל השירותים שנתמכים פה, ויש פה הרבה מאוד שירותים מגוגל דרייב עד לדרופבוקס וכולי. אנחנו גם נעשה סרט שלם רק על העניין הזה של הסינכרון, אני מבטיח לכם, וגם יש איזשהו אנבוקסינג שאני רוצה לעשות בהקשר של סינולג'י, אז זה יעלה באמת בסקירה הבאה. אבל בשורה התחתונה אני רוצה שתראו רגע איך נראה המסך של הסינכרון הזה. אני יכול להגדיר פה במצב של הקלאוד סינק, האם אני רוצה לעשות סינכרון שבו אני רק מוריד קבצים, שזה מה שהגדרתי כרגע, כי בדרך כלל מה שיקרה זה שהשיחות המוקלטות יעלו אוטומטית במקרה שלי מהטלפון לגוגל דרייב, ומשם אני רוצה לגבות אותם אצלי בקופסה. אז מה שאני עושה, אני אומר לו, תשמע, אני צריך רק שאתה תוריד קבצים, ובגלל זה בחרתי download remote changes only, ולא להעלות קבצים, כי אני לא הולך להעביר לפה שיחות מוקלטות. מעבר לזה, יש פה עוד פונקציות ממש מעניינות, כמו לדוגמה האפשרות במקרה הזה שסינולג'י זיהו שאנחנו משתמשים בגוגל דרייב, זה לעשות המרה של הקבצי מסמכים שלנו בגוגל דרייב למייקרוסופט אופיס או תמונת JPG אוטומטית. שימו לב כמה הדבר הזה מטורף. אז אתם ממש תוכלו לקבל העתקים של המסמכים שלכם בגוגל דרייב. אם אי פעם תהיה לכם בעיה עם גישה לגוגל דרייב, יהיה לכם עדיין העתקים של כל המסמכים שלכם בקופסה שלכם סינולג'י באופן מקומי, וזה משהו באמת אדיר. חוץ מזה, פה אתם כמובן תוכלו להגדיר איזה תיקיות ספציפית אתם רוצים לבצע סינכרון, במידה ומדובר בסינכרון הפוך שאתם רוצים לעלות למעלה, וכמובן לסנן לפי סוג הקבצים. אז יש פה הרבה תכונות שיאפשרו לכם לעשות את הניהול הזה בין הקבצים בענן לבין הקבצים המקומיים, וזו אפליקציה שאני משתמש בה, כמו שאפשר לראות, שאני חושב שהיא באמת אדירה, במיוחד בגלל שהיא תומכת בכל כך הרבה פלטפורמות ענן שאפשר להתחבר אליהן. אוקיי, אז אחרי שראינו את אפשרות הסינכרון ענן, שבעצם מאפשרת לנו לקבל מראה של, לצורך העניין, הענן שלנו על גבי הסינולג'י, אחד הדברים שאולי אנחנו רוצים לעשות זה גם את הדבר ההפוך, וזה בעצם לקחת את הקבצים שלנו באופן שוטף הסינולג'י שלנו לענן עצמו. אז בדיוק בשביל זה יש לנו בעצם את מערכת הגיבוי שנקראת Hyper Backup, וזה גם מה שאתם רואים פתוח עכשיו. מערכת הגיבוי הזאת לדוגמה, אני כבר הגדרתי שמבחינתי כלי הגיבוי יהיה גוגל דרייב, אני בסוף מוציא לגוגל דרייב מדי יום בשעה מסוימת את הקבצים שלי, כמו שאפשר לראות פה מתי יהיה הגיבוי הבא. יש לנו עוד המון אפשרויות פה, כמו לדוגמה לראות סטטיסטיקות של כמה אנחנו בעצם משתמשים במשאבים במהלך ביצוע הגיבוי הזה, שזה דברים שבאמת אמרו לנו כמה הכלי הזה באמת יעיל, או אם אנחנו רוצים לקבל התראה על יכול להיות עודף שימוש ברגע שאנחנו משתמשים ביותר מדי אחסון או פחות מדי. אבל בואו רגע נסתכל על ההגדרות, שאני חושב ששם באמת אפשר לראות את החוזקה של הכלי הזה. המטרה של הכלי זה לקחת את הקבצים שלנו שהם כבר נמצאים בקופסה של סינולג'י, ובעצם להרים אותם לענן. אנחנו כמובן יכולים לבחור מבין כל מגוון האפשרויות של כלי ענן שכרגע יש, וגם כלי אחסון חיצוניים, אוף סייט, לא משנה איזה, יש פה הכל. בשורה התחתונה, אני יכול להגדיר איזה קבצים או איזו תיקייה אני רוצה כרגע שתועבר למעשה לאחסון ענן שלנו, לדוגמה תיקיית המוזיקה שלי, לצורך העניין Music for Videos, אם היא מאוד חשובה, אז אני רוצה משימה קבועה שתגבה אותה בגוגל דרייב, אני יכול לגבות את כל הווליום אם אני רוצה, אם יש לי מספיק אחסון ענן בשביל זה, ואם אני אכנס לפה, אני גם יוכל לראות שאני יכול גם לגבות את התוכנות של סינולג'י בנוסף לזה, אני יכול לקבל התראות, כמובן, אם אני רוצה, על שינויים שבוצעו בקבצים מסוימים, כאשר היופי פה הוא שבאמת אם יש קובץ מאוד מאוד גדול שאנחנו מעלים, זה כלי גיבוי, בסוף אנחנו נעלה רק את השינוי של מה שקרה שם, ואנחנו נחסוך הרבה מאוד ברמת הקבצים, לשנות את התזמון, כאשר כרגע התזמון שלי הוא תזמון יומי, ולהגדיר רוטציה, זאת אומרת, אנחנו רוצים לדוגמה,
לדוגמה שיהיו X גרסאות של הקבצים שלנו, ומעבר לזה אנחנו לא צריכים יותר מזה. אז בסוף מדובר באמת בכלי גיבוי ולא כלי אחסון כמו הכלי שראינו, ולא כלי סנכון כמו הכלי שראינו מקודם בסנכון ענן. ברגע שאני לוחץ על Backup Now, אנחנו נפעיל בכוח את תהליך הגיבוי, כי עשינו שינוי, ואנחנו נראה עכשיו, כבר עכשיו בזמן אמת, איך נראה תהליך הגיבוי הזה, שזה בעצם אומר שתיקיית המוזיקה שלנו עולה לענן. חלק מהדברים שאפשר לעשות פה בין היתר זה גם תהליך של קידוד. לדוגמה, אנחנו אולי לא נרצה שהקבצים שלנו יהיו גלויים לכל בענן, כי יש שם קבצים עם נתונים חשובים או נתונים שאנחנו רוצים לשמור לעצמנו, אז אנחנו נוכל גם להגדיר קידוד לקבצים האלו, והקבצים יישמרו בענן בצורה מקודדת, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, כי אם מישהו ייכנס לכם אי פעם לענן, הוא לא יראה את זה, אלא אם כן הוא יוכל לעשות, לפתוח את הקידוד הזה למעשה. אז הנה כבר עכשיו אנחנו יכולים לראות שיש פה 63 קבצים ששוקלים בערך 200 מגה, ותהליך העלה מתבצע כרגע. אז עברתי לגוגל דרייב שלי כדי להראות לכם בדיוק מה קורה כרגע בגוגל דרייב. למעשה יש לנו תיקייה חדשה פה שנקראת צביקה נס, ואם אנחנו ניכנס אליה, פה בדיוק כרגע מתבצעת העלאת הקבצים מאחורי הקלעים מהסינולוג'י שלנו. אפשר לראות שממש עכשיו אנחנו בעצם מבצעים העלאת קבצים. אלו הם קבצי הגיבוי שהגדרנו אותם בתוכנת ההייפר בקאפ, שלמעשה כבר מאוחסנים במערכת הקבצים שלנו בגוגל דרייב, וכמובן שבהמשך אם נרצה לשחזר את הקבצים האלו, נוכל לעשות את זה בקלות. ככה בקלות. אתם זוכרים כבר את המסך הזה שבו אנחנו אפילו עדיין מבצעים את תהליך הגיבוי? אז אם תסתכלו פה למטה, אפשר ממש לראות את מסך הריסטור. פה ספציפית אנחנו יכולים לראות שיש לנו את האפשרות לריסטור דאטה. ברגע שאנחנו לוחצים על זה, אנחנו פשוט רואים את אותם גיבויים שעשינו, במקרה הזה את המשימה של וידאו סקריפטס, עם התאריך שבו בוצע הגיבוי האחרון. ברגע שאני לוחץ פה נקסט, אני כבר יבצע תהליך של שחזור שיעשה בעצם את פעולת המשיכה מהגוגל דרייב חזרה לתוך הסינולוג'י נאס, ובעצם ככה אנחנו נוכל לקבל את הקבצים שלנו במידה וקרה משהו, ועכשיו אנחנו לא יכולים לקבל את הקבצים האלו מהדיסק המקומי. אז ככה אנחנו עושים בעצם תהליך של גיבוי ושל שחזור גיבוי בצורה מאוד מאוד פשוטה. במקביל לזה גם לוג שיראה לנו את כל הפעולות שכרגע התרחשו עם המערכת הזאת. סך הכל מערכת הייפר בקאפ, מערכת באמת באמת טובה לגיבויים, להגדרה של גיבויים, ואני מאוד אוהב אותה, אני משתמש בה כמו שאתם רואים, גוגל דרייב. אני חושב שבסוף, אם אתם משלבים את הכלי הזה יחד עם כלי הסנכון ענן, אתם תקבלו את כל מה שאתם צריכים כדי לשמור על הקבצים שלכם. אבל אם אתם עסק ואתם אומרים לי, רגע צביקה, יש לי 35 מחשבים פה בארגון, אני צריך לגבות את כולם. בשביל זה יש כלי טיפה יותר מתקדם. בואו רגע נעבור לסדרת הפלוס של סינולוג'י ונסתכל עליו. אוקיי, אז במעבר חד ומהיר עברנו ל-DS920 פלוס. הפלוס הזה בסוף של הסדרה של המוצר של סינולוג'י שאתם קונים מאפיינת את הרמה של המוצר, או יותר נכון באיזה טיר הוא נמצא מבחינת היכולות שלו או האפליקציות שאתם תוכלו להפעיל עליו. וההשפעות של זה הן גדולות, בעיקר בעולם הגיבוי, כי בסדרת הפלוס חלק ממה שתקבלו זה את סדרת האפליקציות Active Backup, וזה מה שאנחנו רואים פה. אנחנו מקבלים אותם אבל יחד עם כל האפליקציות שראינו עד עכשיו, כמו לדוגמה Hyper Backup, Cloud Sync וכו'. היופי ב-Active Backup זה שהוא מתאים לעסקים או לארגונים שצריכים מערכת גיבוי טיפה יותר מורכבת, וגם אפשרות של לגבות את הג'יסוט שלכם לדוגמה או את האופס 365, המערכת הזאת יודעת לעשות את זה בלי שאתם תצטרכו לקנות רישיונות כמו עם מערכות גיבוי אחרות שבהם אתם תצטרכו לשלם הרבה מאוד כסף על בעצם כמות הרישיונות שאתם תרכשו כדי לבצע גיבויים של חשבונות רבים. אז בואו רגע נסתכל על העניין הזה, אני כבר התקנתי את ה-Active Backup for Business, כאשר אתם יכולים גם כמובן להתקין את הג'יסוט אם יש לכם את סדרת הפלוס ואתם רוצים כמובן לגבות אותה. אבל בשורה התחתונה תראו איך הדבר הזה נראה. מערכת גיבוי של ריבוי מחשבים זה משהו שלא פשוט להגדיר בדרך כלל, ואם אתם עושים את זה עם כל מיני תוכנות שלצורך העניין או מנויים שכרגע יש מבית חברות מוכרות וגדולות, אתם תשלמו לפעמים גם מאות אלפי שקלים אם יש לכם הרבה רישיונות שאתם תצטרכו לרכוש. אז פה ספציפית אתם רק קונים את המכשיר.
וזהו, אפשר לראות פה כבר כמה מחשבים ברשת הזאת למעשה מקבלים את אותו תהליכי גיבוי שאנחנו נגדיר. אם אנחנו רוצים לגבות גם virtual machines אנחנו יכולים לעשות את זה, או שרתי קבצים או אפילו שרתים פיזיים שנמצאים בארגון שלנו. ובסוף כל הגיבויים האלו הולכים כמובן לקופסת סינולג'י שלנו. אנחנו נוכל לעשות שחזור במידה ונרצה, או לבצע, להגדיר גיבוי לפי סוג המערכת, לאיזה מערכת שרק נרצה פה, ובסוף לראות גם את ההשפעה של זה על האחסון שלנו. אז המערכת הזאת היא המערכת המתקדמת ביותר שיש לסינולג'י להציע, וגם צריך ללמוד אותה קצת לעומק, זה לא מסוג הדברים שאני אעשה עכשיו בסרטון של רבע שעה, אבל אני חושב שאם אתם באמת חיפשתם מערכת גיבוי לארגון של, שתיתן לכם גיבוי למערך של מחשבים ומערכות קבצים ושרתים, שווה להסתכל על אקטיב בקאפ, כי הוא יודע לעשות את זה בצורה מעולה, ובלי שאתם תשלמו הרבה כסף על רישיונות באופן חודשי או מה שזה לא יהיה, לכל מערכת גיבוי שתרכשו. כמובן שבסוף היכולת לגבות הג'יסוט זה גם משהו אדיר, ואם זה אקטיב בקאפ אז לגבות את זה למספר רב של חשבונות ג'יסוט, וכנה לגבי 365, זה הטופ של הגיבויים של סינולג'י, ומבחינתי אני לא שם מבחינה ארגונית כרגע, אז אני לא משתמש בזה, אבל אני יכול להגיד לכם שממה שראיתי, הכלי הזה הוא כלי באמת מדהים שהרבה חברות מאמצות אותו לגיבוי של מספר המחשבים רב. ובסוף אני מזכיר לכם, אפשר גם לקחת את הקופסה של סינולג'י ולגבות אותה אוף סייט עם הכלים שראינו בתחילת הסרטון הזה, ולייצר גם גיבוי מחוץ למקום והמרחב הפיזי שבו אנחנו נמצאים. אז לי ספציפית הדבר הכי חשוב זה נושא ה-Cloud Sync. היכולת לגבות אצלי מקומית דברים שיש לי בענן והפוך זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. כי אם אי פעם אני לא אוכל להיכנס לענן, אני עדיין אהיה עם כל הקבצים, וזה משהו שהרבה אנשים לא עושים, יוצאים מנקודת הנחה שהם סומכים על הענן, לא משנה איזה ענן זה, ובסוף מה שקורה זה שאם יהיה פה איזושהי בעיה, הם לא יוכלו לגשת לקבצים האלו. במקרה הזה אתם יכולים לגבות גם באופן מקומי. מהצד השני, אתם יכולים לגבות גם בענן דברים. ברגע שאתם משתמשים בקופסה הזאת, אז אתם יכולים להגיד על הדוגמה שכל הקבצים שיש על הקופסה גם יהיו בענן, ואז בסופו של דבר אתם מקבלים גם גיבוי מחוץ למרחב הפיזי שלכם. ככה שאם כן יש איזושהי בעיה, אתם תוכלו לרכז את כל הגיבויים בענן, על ידי לדוגמה קופסה כזאת שאוספת את כל הקבצים מכל המחשבים. משהו שהוא מאוד מאוד יעיל, ובשורה התחתונה גם יש לכם נגישות גבוהה לקבצים, כל עוד הדבר הזה לא קרה לו כלום מן הסתם, ולא הייתם צריכים לשחזר מהענן דברים, שזה משהו אם אתם שואלים אותי אדיר, ונותן לכם גיבוי גם אוף סייט מחוץ למקום שבו אתם נמצאים, וגם און סייט, כל עוד האון סייט בסדר ולא עלה באש. אז אני מקווה שנהנתם גם מהסרטון הזה. אנחנו מתחילים את השבוע קצת מאוחר פה בקופטר דיל, כי אני טסתי את הטיסה לאבו דאבי ביחד איתכם בסימולטור בלייב. אם לא ראיתם את זה, כנסו לסרטון הזה פה למטה, יש שם לינק לטיסה הזו בסימולטור. פה למעלה יש לכם את הקישור לסינולג'י דרייב, הסרטון שעשיתי רק על הסינולג'י דרייב, מאוד ממליץ שתעברו אליו אם ראיתם את הסרטון הזה, ואת האפשרות לראות אותי מדבר באנגלית, וכמובן להירשם אליי פה לקופטר די למטה. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, יאללה ביי.